모두 할 말을 잃지 like you 4차원 이상의 기적의 view 달콤히 찍어 문빛이 fondue 보이기 시작한 음의 색도 여러분 파나흐누 יש פה חתיכים עם, עם נעליים ורודות. אוקיי, פחות. וואו. אז אנחנו ביום השני שלנו בחואליין. חלום, איפה אנחנו? חואליין. טרוקו. ואוטובוס מתפרק. אבל היי, העיקר שיש פה יציאת חירום ממש קרובה. אז אל דאגה. אל דאגה, אנחנו נצא מהגג וניפול על המצווה. מה אמרת? רחלי? הולכות בתוך מנהרה כי לא שכרנו רכב. איפה אנחנו עכשיו? אימאלה, זה המפלצת! זה המפלצת! או שזה אוטובוס. ממש קריר וחמים ונעים והכל ביחד ואומנם לא באמת מותר להיכנס אבל אף אחד לא רואה אז כאילו למה לא? פומפרמי נלים נלינם בוקוניפי אוליה פוג'ירי גורירי ממשיכים לעוד מסלול הגענו לשביל אחר שכחתי איך קוראים לו ואנחנו בינתיים רק הולכים על כביש והייתה פינת עצירה כזאת עם אוכל ורציתי לקנות תירס ועל כל שריח מטוף ומסריח אז לא אכלתי כלום קניתי מים והמוכר היה חתיך זה וידאו! פה במנהרה. וואו! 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 פנטסטיק בייבי, דאנס! הדבר היחיד שאנחנו רואים זה את האור בקצה המנהרה. טוב, יאללה ביי. Yeah.
תראו כמה גבוה הגשר. כל העולם כולו! יום אחרון בחואליין, תוארנו מוקדם כי חשבנו שיש לנו עד 11 וחצי להיות כאן. מסתבר שיש לנו עד 1 להיות כאן. אנחנו הולכות לשתות קפה. התחזית אמרה שיהיה יום גשום וסוער עם ברקים ורעמים. התחזית דייקה. אנחנו מרגישים ממש רעידות אדמה מרוב גשמים. אנחנו כבר למדנו לחצות כבישים כמו המקומיים, בלי להסתכל ימין ושמאל, פשוט לחצות. אם נמות אז נמות, אם נחיה אז נחיה. בוא לא לדבר על זה. שנון או לא שנון? אז אנחנו ממשיכות ללכת לנו, הנה אנחנו בג'אנקשן סטריט. עומדות למות מהריח של הטופו המסריח בתוך סמטה צרה ומסריחה. התכוננו נפשית לריחות. מיץ מיץ. אוף.